מאיפה אני אביא לך עכשיו מיליון שקל? אבל תגרור מילה מלמעלה, תראה מה יקרה. תגיד לי, אתה לא מתבייש, בן אדם? מסעדות אתה גורר? לאנשים במדינה אין מה לאכול ואתה גורר מסעדות? קפיטליסט חזירי נוגש עבדים, חולה... אתה רוצה סושי? אנחנו בדיוק מזמינים. יש לזה עם האבוקדו? וואו, מה זה? עם כל מה שהם סובלים הסטודנטים, עם כל המבחנים והלימודים והמעונות ושותפים ומלצרות, אתה עכשיו בא וגורר אותם? דחיל לך התחשבות, מה זה? עזוב אותך ממסחר בבורסה. היית מה קרה לדן חלוץ? יש לי בשבילך רעיון מצוין. סחר בנשים. אפשר לעשות מיליונים. אני רואה ביקורות קשות, ממש קשות. הלו, רגע, זה לא על התוכנית שלנו, זה בערוץ השני, איזה מזל. ביקורות איומות. מה אסטרולוגיה? מה את פרחה? מה? תגררי משהו אחר.